נדיר, קוראים לו מקסיקון. אני רוצה להראות לכם את הנדירים שלו היום ואת ההישגים. הנה, אני אראה לכם את זה רגע, שיראו טוב. אני אכנס עכשיו להישגים שלי. זה גבוה. אתם רואים, יש לי את כל ההישגים בקטלוג כללי. יש לי את כל ההישגים שם, ואני מאוד נדיר גם. אני עוד 3 הישגים דרגה 6, למרות שעוד לא פתחו אותה. עכשיו אני באירועים. באירועים עשיתי הכל. חוץ מהמי קפה שחסר לי. הלכתי למי קפה ועשיתי המון הישגים. ועכשיו יש משחקים. אני עשיתי כמעט הכל. נשאר לי עוד ממש טיפה כדי זה. שנייה, החיבור לשרת עבד, נחזור בסרטון הבא. מי נכנס לי?